תודה רבה לרוקדות, הייתם נפלאות. והגיעה העת לזמר. זמר, העובדת בנעורים, היא בוגרת להקה צבאית. אז למרות שהיא קרובה לנו, היא היום על תקן האומן מבחוץ. זמר, יחד עם איתי, מיקי ויוני מהגרעין, בואו, אתם מוזמנים לעלות לבמה, ישירו לנו את הבלדה לחדווה ושלומיק, על שני עוזבי קיבוץ שהולכים, כי כולם הולכים, אבל לא ממש יודעים לאן הם הולכים. אז קדימה, זמר לזמר. לאיתי, למיקי וליוני. לפני 50 שנה עלינו על הקרקע. כבר נתנו כבוד לעלייה, ועכשיו ניתן את הכבוד לקרקע. ריקוד האדמה בביצוע להקת מקומית בהדרכת שילה.
תודה לרקדנים, תודה לרקדניות, ותודה לשילו שהכין את הריקוד הזה. וכמו שאמרנו בתחילת הערב, תרבות. תרבות זה קודם כל רכז התרבות. אז אני רוצה להזכיר לכם, הצוותא הזאת היא לכבוד 50 שנות תרבות במשאבי שדה, ואנחנו רוצים להזמין אל הבמה את כל רכזי התרבות לדורותיהם, שעדיין נמצאים כאן עמנו. יעלו ויבואו. ישראל ברקת. איכן הוא? בוא נעשה אחד אני אחד. לא פתאום. ישראל, קבלו אותו, הנה הוא מגיע. סולי, מקצה האולם הוא מגיע. רמי שי. נוח סגל. יעקב ענבר. אורי זיו. יגאל דען. סטרייקה. סטריקו. בסדר. אורי יזהר. אלה כהן. איפה אלה? איפה אלה? שתבוא לבמה. חיימה. פרלה. איפה פרלה? רגע, כולם יעלו בזמנה. שי בנטל. איפה שי בנטל? ואחרונה חביבה, יהודית זכאי. יהודית, תביא את החתלה. ויעלה ויבוא גם מי שבעשרים השנים האחרונות מלווה בנאמנות את חיי התרבות שלנו בצליליו, בפסנתרו, באורגנו, וכרכז תרבות אני אומר לכם, הוא נכס. אני רוצה להזמין לבמה את המאסטרו מרסלו. קבלו אותו במחיאות כפיים סוערות. כולם עוד פעילים, מי בתרבות ומי בתחומים אחרים. את דבר מזכירות משאבי שדה כתבה לאה ויביא מוישלה. ערב טוב לכולם, לחברים, לאוכלוסיית משאבי שדה ולכל האורחים שבאו לחגוג עמנו. שבת שלום וחג שמח. השבוע בעת ביקורו של ראש הממשלה אהוד ברק באזורנו, הוא דיבר על חזונו של דוד בן גוריון בהפרחת השממה והפיכת הנגב לחבל ארץ מיושב ופורח. לפני 50 שנה הגיעו אל המדבר השומם צעירים חדורי אמונה וחלוציות שנפלה בחלקם הזכות להפוך חזון למציאות. להגשמת חלום זקוקים גם למעט נשמה. אין מתאים יותר מלפתוח את אירועי שנת ה-50 בצוותא בנושא התרבות. כפי שנאמר, לא על הלחם לבדו יחיה האדם. תרבות, מילה שמקפלת בתוכה
כר נרחב של נושאים, פעילויות ותכנים, יצירה עצמית, טיולים, חגים ולימודים. תרבות היא מה שבונה את צביון הקהילה שלנו. בעידן של רייטינג ואינטרנט, זו משימה לא פשוטה לספק תרבות למגוון כה רחב של אוכלוסייה. מה שהתרחש ובוצע על הבמה מוכיח שעדיין לא איבדנו את החיות ותעודת הזהות שלנו. תודה לכל אלה שעסקו ועדיין עוסקים בתרבות, ולכל מי שנתן את ידו והשתתף בערב הנפלא הזה. תודה לחוליה שעבדה ללא לרות, ותודה מיוחדת לאלה שביצעו את הערב הזה. ושוב תודה בשם החוליה. תודה רבה. ואתה יקבל כל אחד מהרכזים את אות רכז התרבות למשמרת ולגאווה. לסיום הערב, מה שתמיד מצפים לו בצוותאות שכאלה, וזה עוגת החמישים הגדולה, היפה, הטעימה, שאפתה סימה רופא. הנה נוסעת לעוגה, קבלו אותה. מרסלו, חכה עם השירים, מרסלו, חכה שנייה. רגע, רגע.